What makes the artist? The name of the artist or the work. How did art become so heavily controlled by the upper classes of society, strung to walls and galleries? Who is controlling the art? Who is the artist? How is art to function in a world filled with war and violence, as they were experiencing at the time? These questions are not light, and they do not exist to validate. הרגשתי נבגד. הוא הזמין אותם להיכנס ואותי לא. אני הגעתי לבדי ובכך התחזיתי לרווק, ועדיין לא היה לי יתרון על זוג הפנסיונרים. הם אנשים צרכניים שחיו חיי משפחה חומרניים, והוא אומן ויצרן ביקורתי שבחר לחיות מעל המציאות.